אסון גדול עבר על המשפחה הזאת. לצערנו, האבא של המשפחה גם נפגע קשה, אבל הוא מתאושש לשמחתנו בצורה הדרגתית. ולמעשה, אחרי שהוא עבר ניתוחים רבים, של גם עמוד השדרה הצווארי שלו וגם של הבטן, הוא עבר בהצלחה הבוקר הוצאת צינור שעזר לו להיות מונשם. למעשה כרגע הוא חזר להכרה ונושם בכוח עצמו. ההתאוששות הזאת היא הדרגתית. לאט לאט הבן אדם חוזר לעצמו, ולאט לאט הוא יגיע לשלב שהוא ישאל שאלות. הרגע זה כל הצוות המקצועי, שכולל רופא מומחה, עובדת סוציאלית, ביחד עם קרובי משפחה הכי קרובים אליו, יהיו איתו על ידו כדי לתמוך בו וכדי לענות לכל השאלות שהוא ישאל. ולצערנו נצטרך למסור לו את הבשורות הכי קשות שקיימות אצל הורים.